בעיניי יוניליבר זה עולם של ניגודים. זה מצד אחד חברה שהמפעל הראשון שלה הוקם בחיפה עוד לפני קום המדינה ב-1937, והמפעל האחרון שהקמנו לפני 3 שנים בצפת הוקם, מפעל מזון. כל אזרח ישראלי מכיר את המוצרים שלנו. היכולת שלנו להשפיע היא אדירה. ועם היכולת הזאת והנגיעה הזאת לכל כך הרבה אנשים, יש לנו גם אחריות. יוניליבר היא אחת מחברות מוצרי הצריכה הגדולות בעולם. אנחנו בעצם פעילים בלמעלה מ-190 מדינות, ויש יותר מ2 מיליארד איש שמשתמשים, צורכים את מוצרי יוניליבר בכל יום. האתגר שלנו פה בארץ בעצם לייצר את אותם מוצרים באותה איכות ובאותה רמה, מקצועות כמו שמייצרים את זה בכל מקום אחר בעולם. ברמה חודשית אני מדבר עם מנהלי מפעלים, אם זה בשוויץ, אם זה בטורקיה, אם זה באוסטרליה. כל יום לומדים פה משהו חדש. כל יום יש לך פה אתגרים שאתה מאתגרים אותך ואת היכולות שלך. מעבר לזה שכיף לעבוד ביוניליבר, וזו סיבה מאוד מאוד טובה להגיע למקום עבודה, זה בית ספר הכי טוב שיש, מקום שאפשר להתפתח בו הרבה מאוד שנים, בין אם זה במשרות בחול, בין אם זה משרות בארץ, במפעלים, במטה, באמת יש המון המון מגוון ודרך ארוכה שאפשר לעשות בחברה. יוניליבר היא חברה שהאמת אין כדוגמתה. היא גם חברת מזון, ויש לה גם מוצרים של טיפוח וניקיון. אז זה משלב עולמות שונים של מוצרי הצריכה. יוניליבר משקיעה מאוד במשאב האנושי. יוניליבר רוצה שאתה תתפתח כדי שתוכל אז לתרום לחברה. אני כדוגמה טסתי לחו"ל לשליחות בת 3 שנים לסינגפור מטעם יוניליבר. כל בן אדם בתחום האחריות שלו הוא ממש מנכ"ל קטן. כל תחום שאני מתעסק איתו, אני ממש חלק מקבלת ההחלטות, אני משפיע על קבלת ההחלטות, וכל בן אדם שעובד פה, בסופו של דבר ממש משפיע על העסק שלו. ביוניליבר אנחנו אנשים שבאמת אוהבים את מה שאנחנו עושים, אנחנו אוהבים את המוצרים, אנחנו אוהבים את המותגים, אנחנו מחוברים אליהם לא רק בעבודה ובמקצוע ובראש, אלא לגמרי גם בנשמה. מרגישים את זה במסדרונות, מרגישים את זה בכל אתר, מרגישים את זה בכל מקום. אנשים באמת באמת אכפת להם מהחברה, אכפת להם, הם אוהבים את מה שהם עושים והם נותנים את כל הנשמה לחברה. הימים מאוד מגוונים, גם העבודה עצמה. יש ימים שהם רק במעבדה לשפוך שוקולד על השיש ולעשות דוגמאות, שזה החלק היותר כיף של העבודה. יש ימים של עבודה בקו הייצור כל היום. יש הרבה עבודה מול אנשים. תוכנית המנהיגות זה בעצם תוכנית של 3 שנים, שאנחנו בעצם מגיעים ישירות מהאקדמיה, אחרי תואר ראשון, כל אחד לחטיבה אחרת. זו תוכנית שלא באה לגייס עובד כאן ועכשיו, היא באה לבנות אותך. המון הזדמנויות להתפתח ולגדול. כל מי שיש לו את הרצון ללמוד ולגדול בתוך החברה, מקבל את ההזדמנות הזאת ואת התמיכה בעצם מהמנטורים הכי טובים שיש פה. הרבה אנשים חושבים שבתואר האקדמי אתה לומד הרבה, זה כלום לעומת מה שהספקתי ללמוד כאן בתקופה כל כך קצרה. אני חושב שיוניליבר מצטיינת בסביבת עבודה מאוד חמה ומאוד תומכת, שיוניליבר היא סוג של בית, היא ממש משפחה שנייה. זה מקום שהוא מאוד כיפי, מאוד צעיר, מאוד רענן. עם מגוון מאוד גדול של גילאים ושל רקעים. סביבת עבודה נעימה ונוחה, פרגון הדדי. יש פה את הצחוקים ואת האהבה ואת העניין, ומצד שני את כל הרצינות שבאמת בתפקידים עם הרבה מאוד משמעות. כל יום מחדש אתה מאותגר בכל מיני נושאים שונים, בכל מיני תחומים שונים, מגוון רחב של פעילויות, אין דברים כאלה במקומות אחרים, מספר מצומצם של מפעלים כאלה בכלל קיים בעולם. יש לנו נבחרת אדירה של מותגים מהארץ, מהעולם, מותגי טיפוח ומותגי מזון, כל אחד מהם הוא מותג מוביל בתחומו, אין את זה היום באף מקום. נחץ ואושר וגאווה, שלא קונים אף מותג אחר שאין עליו את המדבקה של יוניליבר. אין היום עגלה בסופר שאין בה מותגים שהם מותגים שלנו, של יוניליבר. מבחינתי יוניליבר זה המקום עבודה, מהי הידיעה. אני באופן אישי ממליץ בחום לעבוד ביוניליבר. ההזדמנויות להתפתחות אישית ומקצועית וחברתית ביוניליבר הן עצומות, גם בחברה המקומית, בשוק המקומי, וגם כחברה גלובלית בכל המשרדים שלנו שפזורים בעצם בכל רחבי העולם. באים מעבודה באמת בשביל לתת את הנשמה.